שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לסקירת אמצע השבוע. היום יום רביעי, ה-31 לדצמבר 2014, וזאת כמובן הסקירה האחרונה לשנה הנוכחית. ובסקירה היום ניתוח של מספר מניות מישראל ומארצות הברית, וסקירת עדכון על מדד תל אביב 25 ומדד תל אביב 75. בואו נפתח עם שתי מניות הבנקים, מניית לאומי ומניית פועלים. על המסך אנחנו רואים את שתי מניות הבנקים, בצד השמאלי מניית לאומי, בצד הימני מניית פועלים. אני העליתי את המניות האלה מסיבה אחת פשוטה. אני רוצה שתראו את ההבדל המהותי בין שתי המניות. אפשר לראות ששתיהן נמצאות כרגע במגמת ירידה, אבל דבר אחד בולט ומבדיל בין השתיים, והוא מה זרימת הכסף. תסתכלו מה קורה בפועלים, שהוא למעשה תואם למה שאנחנו רואים על גרף המחירים, ותסתכלו מה קורה בלאומי, שמציג כאן סטייה מאוד מאוד חריפה, סטייה חיובית. דהיינו, יש פה כספים שנכנסים בכל התקופה האחרונה, בכל החודש האחרון. בעוד שבפועלים אנחנו רואים שיש תאימות מלאה בין מעצמת הכסף לגרף המחירים. אני פשוט אשים פה את קו התמיכה האופקי שהיה באזור הזה, נשבר, וכעת מן הסתם ישמש כקו התנגדות, ואת אותו קו אני אשים גם על מעצמת הכסף, ואנחנו יכולים לראות שסך הכל יש תאימות בין השתיים. לעומת זאת, כאן בבירור ניתן לראות שיש לנו שני שפלים יורדים, בעוד שעל מעצמת הכסף בצורה מובהקת רואים שיש לנו שפלים עולים. לכן בבוא העת, כאשר נצטרך להחליט איזה מניות הבנקים כדאי להשקיע, אין ספק שללאומי יש יתרון מאוד גדול. כרגע שימו לב, כל עלייה היא לצורך ירידה, כל עלייה תיחשב כתיקון טכני עד שיוכח אחרת. במבנה או בתצורה של מניית פועלים אין כרגע מקום לכניסה ללונג, ואילו במניית לאומי המקום הראשון שיכול להיות, האיתות הראשון יכול להיות באזור הזה, כאשר המניה תעלה מעל רמת 1333 הנקודות. שימו לב שזהו איתות מאוד מאוד בוסרי, זה עדיין לא בשל. היה עדיף לראות את המניה מעל הרמה הזאת, ואני מדבר פה על רמת 1386 הנקודות. כאן השימשה כתמיכה, נשברה והחליפה תפקיד, וכאן אכן היא הוכחה כרמת התנגדות. לכן הייתי מעדיף לראות את המניה מעל הרמה הזאת, מעל רמת 1386, 13 שקלים ו-86 אגורות למניה. בואו נעבור כעת למניית מליסרון. רמת ההתנגדות של 106 שקלים, כאן היא שימשה כהתנגדות הרבה מאוד זמן, נפרצה כאשר נבדקת היום כרמת תמיכה. אפשר לראות פה את קו המגמה העולה, המניה יכולה לרדת עד הקו הזה ולחזור ולעלות, לכן הסטופלוס צריך להיות ממוקם מתחת לקו המגמה העולה. היעד הראשון של המניה לעבר סי כל הזמנים שלה, 111 שקלים ו-90 אגורות. בואו נעבור כעת למניה מחול, מניית GPRE, מניית Green Plants, סימול GPRE, מניה במגמת ירידה מובהקת. אפשר לראות כיצד לאחרונה היא שברה את רמת $25.92, רמה ששימשה כרמת תמיכה במשך הרבה מאוד זמן, וכעת אפשר לראות כיצד בשלושת הימים האחרונים המניה חוזרת לבדוק את הרמה הזאת, אותה רמה שהיא שברה, הפעם כרמת התנגדות. מה שיכול לחזק את הטענה שמגמת הירידה במניה ממשיכה הוא כמובן מעצמת הכסף. אפשר לראות שהוא בהחלט תואם למה שאנחנו רואים על גרף המחירים. יתרה מכך, בכל העלייה האחרונה לא נכנסו כספים. אם אני אגדיל זאת נוכל לראות בצורה יותר ברורה כיצד הרמה הזאת, $25.92 על מעצמת הכסף, היא הרמה הזאת. שימו לב כיצד הכספים שיצאו בירידה הזאת לא חזור במלואם בכל העלייה של הימים האחרונים, קרי המניה בסך הכל ביצעה תיקון טכני והיא צפויה לרדת מטה, דהיינו זאת מניה לשורט. בואו נעבור כעת לבדוק את המדדים בישראל.
נתחיל עם מדד תל אביב 25. מדד תל אביב 25 ממשיך את הירידה שלו וקובע אתמול את השפל באזור 1450 הנקודות. שימו לב לקו המגמה העולה, המדד מגיע אתמול והיום לקו הזה, בודק אותו כקו תמיכה, לבינתיים הוא אכן משמש כקו תמיכה למדד. מה שמטריד אותי על הגרף הוא כמובן מעצמת הכסף. ישנה כאן יציאה גדולה של כספים בזמן האחרון, לא משהו שהיינו רגילים לראות על מדד תל אביב 25, אבל למרות זאת עדיין יש תאימות בין מעצמת הכסף לגרף המחירים. היציאה האחרונה של הכספים בהחלט צריכה לשמש כאות או תמרור עזרה, ובמידה והמדד ישבור את קו המגמה העולה, יהיה בכך עוד סימן שלילי. אם נסתכל על הגרף התוך יומי, נוכל לראות את המגמה היורדת במדד, כיצד בכל פעם הוא הופך רמת תמיכה לרמת התנגדות, וכעת רמת ההתנגדות הקרובה היא רמת 1463 הנקודות. כרגע בתוך המבנה התוך יומי אין מבנה ללונג, אפשר להעביר גם קו מגמה יורד בין השיאים כדי לראות איכן נקבל איתות חיובי ראשון, והוא יקרה כמו שאנחנו רואים רק בעלייה כרגע מעל רמת 1465 הנקודות, וככל שימשך הזמן רמת הקו תרד, כך שבסופו של דבר ייתכן מאוד שרמת 1463 תהיה הרמה החיובית הראשונה. בואו נסתכל על מדד תל אביב 75. בסקירה האחרונה אמרתי שמדד תל אביב 75 נמצא בסיום הירידה שלו והוא אמור לעשות היפוך כלפי מעלה. לפני יומיים בדף הפייסבוק העליתי את הגרף הזה. הגרף הזה מראה בצורה די יפה מהי הרמה שבה יסתיים התיקון הטכני. הרמה היא אזור 798-797 הנקודות, וזה מה שעשה המדד אתמול. הוא נגע ברמה הזאת, ובפעם הראשונה בכל הירידה אפשר לראות פה איזושהי תפנית כלפי מעלה. המבנה הזה ABCD, מבנה שאני מלמד בקורס במכללת ג'קבר, נועד כדי לתת לנו בצורה מאוד מדויקת את רמת היעד של הנכס. במקרה הזה מדד תל אביב 75 והיעד היה 798-797 הנקודות. לכן הדבר הכי סביר מבחינה טכנית, גם מה שראינו בסקירה האחרונה, הגעת המדד למצב קיצון וגם הגעה ליעד, אמור להביא את המפנה כלפי מעלה, כאשר רמת היעד של התיקון אזור 840 הנקודות, אני מדבר על האזור הזה. שלא נתבלבל, העלייה היא לצורך תיקון טכני, שחרור לחץ, מימוש פוזיציות שורט, ולא מעבר לכך, לפחות בשלב הזה. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, מאחל לכם שנה אזרחית טובה, תודה שהצטרפתם אליי, ונתראה בשנה הבאה.